שלום לכולם, כאן שוב אביב ועומר וגלי. ואנחנו Healthy Skinny Twins. חברים, בסרטון היום הבאנו במיוחד את גלי גריפל גלי גריפל, איפור ותזונה לאור נפלא. מה אנחנו הולכים לדבר היום בסרטון? חברים, אנחנו הולכים לדבר על נושא כל כך חשוב וכל כך שנוי במחלוקת שהמון אנשים לא יודעים איך להתייחס אליו. אם אתם סובלים מאור יבש או מאור סדוק או מכתמים ובעיות פיגמנטציה בעור או אפילו קסקסים, חברים, הדברים האלה יש להם קשר הדוק וישיר לתזונה, קשר כל כך חשוב שהרבה מאיתנו אפילו לא מודעים אליו. אז שנתחיל, חברים? אוקיי גלי, אז קודם כל, ספרי לנו קצת על עצמך, איך בכלל הגעת לנושא הזה, שזה נושא מאוד מעניין. כמו כל דבר, אנשים לומדים מה שהם רוצים לדעת על עצמם. אני הייתי סטודנט לאנתרופתיה, ואז עברתי לאיפור. תמיד אהבתי את זה, ומצאתי את עצמי כשאני מאפרת נשים, הן מצפות לי יותר מדי מהאיפור, והייתי נתקלת בכל מיני סוגים שונים של בעיות עור, קסקסים ויובש והדמומיות, ומצאתי את עצמי פשוט מרצה להם מה הן צריכות לאכול, מה הן צריכות לעשות על מנת שזה ייעלם, יפסיק, והעור שלהם ייראה במיטבו, וככה הם יצטרכו גם פחות איפור, ופשוט ראיתי את הקשר. תראו, גלי אומרת משהו מאוד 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 חשוב עכשיו. באמת הרבה נשים לוקחות את האיפור והופכות אותו לדבר המרכזי. הן קונות קרמים ומוצרי טיפוח באלפי שקלים בשביל לרפא ולשקם את העור שלהם, וכל הפרסומות שוטפות לנו את המוח, אבל כמו שגלי ראתה בעיניים שלה, זה תמיד יתחיל מבפנים. ההזנה תתחיל מבפנים, ואחר כך כתוספת יבוא הדבר החיצוני והטבעי, וזה עושה קסמים. אנחנו רוצים ללמוד על זה, אז גלי יקרה. במיוחד בשביל זה הבאנו אותך, ואנחנו רוצים היום לעשות מה שנקרא סלט טירוף לאור אלוף. סלט טירוף לאור אלוף. גלי, בואי תספרי לנו מה יש פה ולמה זה טוב. נתחיל ממה שיש כאן. קודם כל, יש לנו פה גמבה. הגמבה עשירה בוויטמין C. ויטמין C הוא חיוני לייצור של קולגן. קולגן זה חלבון מאוד מאוד חשוב לגמישות ואלסטיות של העור. יש פה בצל ירוק שמכיל גופרית. גופרית זה מינרל שידוע כמינרל היופי. יש לו כמה וכמה תפקידים, אחד מהם זה סילוק רעלים מהגוף, חלק חשוב בייצור של חלבונים שמרכיבים את השיער כמו קרטין וקולגן ואלסטין, וכמובן זה טעים, שים בפנים. מדהים. Put it inside. Oh yeah. Yeah. Oh yeah. זה בפנים. זה בפנים. יש לנו כאן מלפפון, מלפפונים מכילים סיליקה. סיליקה זה עוד מינרל סופר חשוב שגם כן קרוי מינרל היופי. יש 4 כאלה, אנחנו נעבור על כולם. הסיליקה גם כן חשוב לייצור של חלבונים כמו קולגן, אלסטין וקרטין. חשוב ביותר. עגבניות עשירות בוויטמין C, כבר דיברנו עליו, ובליקופן. ליקופן זה פיגמנט שמופיע בפירות וירקות אדומים, והוא סופר סופר חשוב, גם כן נוגד חמצון, וגם כמובן להגן על העור שלנו מפני קרינת השמש. הב פנימה. ומה קורה פה? מה קורה פה? טירוף. גזר. איזה צבעים! מה זה הצבעים האלה? אגב, צבעים זה בריאות. וכמה שיותר בוהק, כך יותר טוב. יש לנו פה את הגזר. הגזר מכיל בטא קרוטן, שזה נגזרת של ויטמין A. סופר חשוב לבריאות העור, בייחוד אם יש לכם פצעונים או אקנה. טוב לריפוי רקמות ולחידוש של תאים. סלק. תסתכלו על הצבע הזה, do I need to say more. ברזל. הסלק עצמו מלא בברזל, והוא בנטורופתיה נחשב למחזק כבד שעוזר לסילוק רעלים. Put it inside. Yeah. Oh yeah. עכשיו. הסלט הולך להיות פה טירוף. טירוף. בכל מקרה. בואו נמשיך. יש לנו כאן נבטי אספסת, הנבטים האהובים עליי, מלאים בכלורופיל ועוד פעם בסיליקה. בכלל יש פה עולם שלם של נוטריאנטים, רק מחכה שנאכל אותו. אני רעב. יש לנו כאן נבטותים שזו דרך מצוינת לצרוך קטניות, הנביטו אותם מעט אז הן הרבה יותר קלות לעיכול ויש בהם כמות היסטרית של חלבונים אש. אפרסמון זה העונה, הם מתוקים, יפים, הם כתומים. זה להוסיף מתיקות, להוסיף מרקמים, וגם כן כמובן זה עשיר בבטא קרוטן ובוויטמין C, ואנחנו תמיד רוצים את זה. shall we? הכניסי. נעבור לחלק חיוני וחשוב ביותר בכל תזונה בריאה לאור בריא, שזה השומנים. יש לנו כאן כף של גרעיני דלעת שהם המקור הטוב ביותר לאבץ, אבל זה כל כך חשוב לבריאות העור, לחידוש של תאים וכל מה שקשור לריפוי של פצעים, חשוב. יש לנו כאן 2 אגוזי ברזיל, מקור עשיר ביותר לסלניום. סלניום זה מינרל נוגד חמצון, הוא עובד בסינרגיה עם ויטמין C, ויטמין A, ויטמין E, תמיד כדאי לצרוך אותו. You name it. You name it.
ויש לנו כאן כמובן אגוזי מלך, מקור צמחי עשיר לאומגה 3, אומגה 3 חיונית לתקינות של הקרום שמקיף את תאי הגוף, תורם לגמישות ועל כן לאור חלק, מתוח וקופצני. אין גבול לטירוף הזה. זה בסלט אחד שמכיל את כל מה שאנחנו צריכים. זה לא סלט, זה מכון יופי. זה מכון יופי בקערה. ונעבור לרוטב, יש לכם רוטב מצוין של אבוקדו, אני לקחתי משהו פשוט יותר, זה אבוקדו מעוך עם חצי מיץ לימון, מלח פלפל לפי הטעם, ואת כל, האבוקדו בינוני אגב, את כל היופי הזה אנחנו... חברים, בזמן שגלי מכניסה את האבוקדו פנימה לתוך הסלט, דיברנו קודם, גלי דיברה על השומנים, גם על האגוזים, גם על הזרעים וגם עכשיו על האבוקדו. הרבה אנשים יסתכלו על סלט כזה ויגידו, מה? מלא שומנים, השתגעתם, זה משמין. חברים, אנחנו רוצים לנפץ פה איזשהו מיתוס, שבאמת הרבה אנשים מתבלבלים וטועים. הם חושבים שהרבה שומנים או כמות כזאת של שומנים תגרום להם להשמין. חברים, זה טעות נפוצה. שומנים זה דבר חיוני לנו. חיוני, כשאנחנו אומרים חיוני, הכוונה היא שאנחנו חייבים אותם. צריכים את השומנים האלה. נכון, אנחנו לא רוצים עכשיו לרדת בכל יום על 15 אבוקדו, זה יותר מדי שומן, אבל הכמות ששמנו פה, חופן של אגוזים וזרעים וחצי אבוקדו, מושלם, לא רק מושלם, כמו שאמרנו, חיוני. חיוני לאור, זה כמו שגלי אמרה, מרכיב את המעטפת של התאים, מושלם וחיוני לאור בריא ובכלל לבריאות שלנו. אנחנו חייבים. אנשים, אחד המאפיינים שאנשים שהם עושים דיאטה ונמנעים לחלוטין משומנים, מיד רואים את זה על האור שלהם. אין צורך, אתם לא תעלו, זה בריא וחיוני. בואו נמשיך. בהקשר הזה, גלי, אנחנו רואים פה את הדבר הנפלא הזה, ואביב דיבר על השומנים שבאור. למה האור שלנו ישר נפגע? למה בעצם יש את הקמטים והדברים? למה זה כל כך דבר ידוע שהאור שלנו הוא בעייתי? מה קורה שם? העור שלנו אולי הוא האיבר הכי גדול בגוף שלנו, אבל הוא לא בהכרח האיבר הכי חיוני וחשוב בגוף שלנו. ברגע שאנחנו עושים דיאטות קסח ואנחנו גורמים לעצמנו חסרים תזונתיים, אז הגוף קודם כל ידאג לאיברים חיוניים, אם זה המוח, הלב, הכליות, הריאות, הכבד, והאור הוא הדבר האחרון שנמצא בראש מעייניו של הגוף שלנו. לכן כל פעם שיהיה חסר, גם שומנים, אגב, דיאטה חסרת שומנים, הדבר הראשון שרואים זה אור אדומומי מלא בקסקסים, שזה הדבר האחרון שאנחנו רוצים מהאור שלנו. חברים, לפני שאנחנו עושים פה חגיגה מטורפת של אכילת סלט ונזרוק פה סלט ונתפוס אותו באוויר ונסחבל על הזמן, מי שרוצה, לגלי, זה לא רק הסרטון הזה מן הסתם, לגלי יש המון ידע, המון ידע לתת לכם. ומי שרוצה לא רק לקבל את הידע הזה, אלא גם לקבל את המתנה שגלי נותנת לכם בחינם. גלי, בשתי מילים, מה זה המתנה הזאת? זה סדרה של 3 וידאוים שבו אני מראה לכם איך להתחיל כבר עכשיו להשיג את האור שתמיד רציתם על ידי שימוש בדברים שנמצאים במטבח שלכם. ממש להפוך את המטבח למכון היופי שלכם. מי שרוצה את המתנה הזאת ולקבל כל כך הרבה ידע חיוני וחשוב מגלי, רק צריך ללחוץ על הלינק פה מתחת לסרטון. עכשיו, לכו על זה. עכשיו. אני די מגניבה גם. אהבתם את הסרטון הזה? אהבתם את הסרטון? תנו לנו לייק, חברים. גלי, תודה רבה. תודה רבה לכם. אנחנו נתראה בסרטון הבא. בתיאבון! כן, שמעת, התחלתי לכם. יש הרבה, יש עוד טעמים. אני... אחלה. אחלה, מה זה? תראה את האור שלך. הוא מדהים. אתה שמחה שפה לפניכם? הוא חלק. אחלה. אין דברים כאלה. אני מרגיש אחרת. מה זה? אני מרגיש שונה. תן לי לגעת. לא! אחלה. אל תגע לי באור. זה עובד. זה עובד. עכשיו דורי סלט אש. זה רק דוגמה. סלט אש. אני מרגיש את כל הסלנים. איך הוא נכנס לסלנים? אני מרגיש את האספסת. היום הוא מושע את כל הסיבים התזונתיים.